נסתכל על יצחק אבינו, רבקה הכרה. כמה זמן רבקה הכרה? 12 שנים, לא הרבה שנים. לעומת ההכרות של שרה אימנו 90 שנה, רבקה הייתה הכרה 12 שנים. מהגיל שילדה יכולה ללדת, 13 עד הגיל, בת כמה היא הייתה בזמן ש... בזמן ש... ויתר יצחק לנוכח אשתו, כי הכרה היא הייתה בת 23 או כמה, היא הייתה בת 12 שנים היא הייתה הכרה, לא ילדה. ואז יצחק אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא שיפקוד את רבקה, ויצחק אבינו הולך להר המוריה, איפה שעקדו אותו, ומתפלל לקדוש ברוך הוא שיפקוד את רבקה. ויתר לו השם, חז"ל אומרים, שתיהם התפללו לשתי כיוונים. יצחק עמד בצד אחד, רבקה עמדה בצד שני. באיזה צד יצחק עמד? מי יודע באיזה צד יצחק עמד? יצחק עמד בצד דרום. והתפלל הקדוש ברוך הוא מצד דרום. דרום, שם הוא התנדנד, התפלל הקדוש ברוך הוא לצד דרום. ורבקה לאיפה התפללה? לצד צפון. למה יצחק לדרום ורבקה לצפון? מי יודע? אז נתרץ ונאמר, אדם שהתחתן עם אישה 10 שנים ואין לו לילדים, יכול להגיד, אני פריה ורבייה, אני ילדים, אני לא רוצה. אישה שהתחתנה עם אדם הרבה שנים ואין לה ילדים, אז היא יכולה לומר, אני לא רוצה להמשיך להתחתן, למה? כי מתי שאני אתבגר ואני אהיה סקנה, מי יעזור לי? אז הגמרא אומרת שתי טענות שונות לעניין ילדים. האיש מחויב בפריה ורבייה משום מצוות פריה ורבייה. זה חוף שלו, מצוות פריה ורבייה. לקיים מצווה בתורה. האישה אין לה מצוות פריה ורבייה בתורה. האישה מקבלת שכר הזה שעזרה לבעלה לקיים מצוות פריה ורבייה. מצוות פריה ורבייה היא רק על הגבר, לא על האישה. האישה יש לה טענה אחרת. אני אהיה מבוגרת, אהיה סקנה, מי יעזור לי, מי יתמוך בי, אז אני רוצה ילדים. אם כך, יצחק אבינו התפילה שלו היא תפילה רוחנית. לצד דרום, הרוצה להחכים ידרים, לצד דרום. התפילה של יצחק אבינו זה לצד דרום, הוא רוצה משהו רוחני, הוא רוצה לקיים מצוות פריה ורבייה, הוא רוצה להמשיך את כלל עם ישראל לצד דרום. אבל רבקה, התפילה שלה היא תפילה גשמית, מי ייתן לי לאכול, מי יעזור לי שאני אסכנה, אז לצד צפון. הרוצה להשאיר, יצפין. זה ההבדל בין התפילה של רבקה לבין התפילה של יצחק.